פרסום עסקים בגוגל. בסרטון הבא אני רוצה לעשות לכם סדר ולדבר על איך אפשר לפרסם את העסק שלכם בגוגל. אז אני אגע פה בשלושה אפיקים שונים. יש לנו את האפיק הראשון, גוגל מביזנס, יש לנו גוגל אדס, שזה הפרסום הממומן, ויש לנו קידום אתרים אורגני, או בשם של באנגלית SEO, וגם הוספתי חלק קטן, את ג'מיני, שזה בעצם הופעה במנועי ה-AI. אז בסרטון הזה אני אראה לכם איך כל אחת מהאפשרויות נראית בפועל בגוגל. מה היתרונות והחסרונות של כל דרך, ובסוף אנחנו נבין איזו דרך מתאימה לעסק שלי. אוקיי, אז אני רוצה שנתחיל מהדרך הראשונה, שהיא קידום אתרים אורגני, SEO. אתם יכולים לראות פה על המסך, זה התוצאות הרגילות שמופיעות בגוגל, בדרך כלל מתחת למודעות או לתוצאות מקומיות. המטרה כאן ב-SEO היא לבנות אתר עם עמודים ותכנים שעונים בצורה טובה על הדברים שהלקוחות שלכם מחפשים בגוגל. מה היתרון כאן? היתרון הגדול פה ב-SEO זה שאתם לא משלמים לגוגל על כל כניסה לאתר. עמוד טוב יכול להמשיך להביא תנועה ופניות גם חודשים ושנים אחרי שיצרתם אותו. בנוסף, יש אנשים שסומכים יותר על התוצאות האורגניות מאשר על המודעות הממומנות שניגע בהם בהמשך. אבל חשוב להבין, SEO הוא לא באמת חינם. אנחנו צריכים לבוא, לבנות אתר, להשקיע באתר, בתוכן, בסמכות שלו ולתחזק אותו. ברוב התחומים גם לא רואים תוצאות ביום אחד. לפעמים לוקח כמה חודשים עד שמתחילים לראות תנועה משמעותית, ובתחומים תחרותיים זה יכול לקחת אפילו יותר. אז למי SEO מתאים? זה מתאים בעיקר לעסקים שמסתכלים לטווח הארוך ומוכנים להשקיע בתהליך ורוצים לבנות נכס שיכול לייצר להם תנועה לאורך זמן. אוקיי, הדרך השנייה, פרסום ממומן, או באנגלית גוגל אדס. פה על המסך אתם יכולים לראות שחיפשתי ביטוי מסוים, פתיחת חשבון בנק הפועלים, ואני רואה שבחלק העליון יש לי תוצאות ממומנות. את המודעות האלו אנחנו נראה בדרך כלל בחלק העליון של תוצאות החיפוש. כאן העסק משלם כדי להופיע מול אנשים שמחפשים שירותים או מוצרים מסוימים. היתרון הגדול של גוגל אדס זה המהירות. בניגוד ל-SEO, לא חייבים לחכות בו כמה חודשים. אחרי שהקמנו קמפיין והוא אושר על ידי גוגל, אפשר להתחיל להופיע ולקבל תנועה יחסית מהירה. יתרון נוסף, בניגוד ל-SEO, זה שאתם יכולים לבחור באיזה אזורים לפרסם, באיזה שעות, איזה חיפושים ובאיזה תקציב. החיסרון הוא שזה עולה לנו כסף בסוף. פרסום בגוגל אדס עובד בצורה כזאת שאנחנו משלמים פר קליק. לדוגמה, כמו נזרום על הדוגמה שלי, חיפשתי פתיחת חשבון בנק הפועלים, וברגע שאני אלחץ על התוצאה, או על התמונה, או לא משנה, כל דבר שקשור למודעה, אותו מפרסם הולך לשלם על הקליק שלי. אבל שימו לב, כי לא מעט מתבלבלים. הם לא משלמים על החשיפה, יכול להיות שראיתי את המודעה ולא לחצתי, והלכתי לתוצאות האורגניות לדוגמה. הם לא משלמים על זה. הם לא משלמים על חשיפה. הם משלמו רק אם אני מקליק עליהם. חיסרון נוסף בגוגל אדס זה שאם אתם מנהלים את הקמפיין בצורה הלא נכונה, אתם עלולים לשלם על כניסות לא רלוונטיות. ובנוסף, ברגע שאני מפסיק את תקציב, ברגע שאני מפסיק לשלם לגוגל, ברוב המקרים גם התנועה של המודעות נעצרות. בסדר? אני מפסיק לייצר לעצמי את התנועה הרלוונטית לאתר, ואני צפוי מן הסתם לא לקבל פניות. אז למי פרסום ממומן בגוגל מתאים? זה מתאים לעסקים שרוצים לייצר פניות יחסית מהר, ועסקים שיודעים כמה לקוח חדש שווה להם, והם יודעים להקצות תקציב גם לפרסום ולניהול נכון של הקמפיין. האפיק השלישי זה פרופיל בגוגל עסקים. אז למען הדוגמה, למען ההמחשה, חיפשתי בגוגל עורך דין בחיפה, ושימו לב, בחלק העליון מופיעות לי תוצאות של פרופילים עסקיים בגוגל. יש לי פה את המפה בצד שמאל, את המפה של חיפה, כי חיפשתי נותן שירות בחיפה, ויש לי פה פרופילים של עורכי דין. ואני רוצה להראות לכם עוד דוגמה. יש הרי אנשים שמחפשים עסקים בתוך גוגל מפס, וככה זה נראה. חיפשתי מספרה באשקלון, ומופיעים לי פה פרופילים בגוגל עסקים. אז זה האופן שבו עסקים מופיעים בתצורת פרופיל בגוגל עסקים.
עכשיו, אם אני נכנס לאחד מהפרופילים, אני רוצה להראות לכם איזה פרטים אני יכול לקבל מהפרופיל. אז יכול להיות שאתם כבר מכירים את התצורה הזאת, אבל רוב הפרופילים העסקיים, יש בהם את השם, יש בהם תמונות של בעל העסק, יש כפתורים למקומות מסוימים, כמו לאתר, לבקש מסלול הגעה לבעל העסק, ולהתקשר, וכפתורים נוספים. ויש לי פה גם אפשרות לראות את הביקורות שבעל העסק קיבל, ועוד פרטים כמו מה השירותים שהוא מציע, מה הכתובת שלו, מספר טלפון ועוד. אז ההקמה של הפרופיל בגוגל עסקים הוא בחינם. תלכו לגוגל, תרשמו הקמת פרופיל בגוגל, תלכו לתוצאה הזאת, ומכאן אתם מתחילים את ההקמה. מה היתרון בפרופיל עסקים בגוגל? אתם פוגשים אנשים עם כוונת רכישה גבוהה. זאת אומרת, מי שעכשיו כרגע מחפש את מה שאתם מציעים. ובנוסף, בניגוד לפרסום ממומן, אתם לא משלמים על קליק. אתם לא משלמים על זה שבן אדם נחשף אליכם. מה לגבי חסרונות? אז החסרונות הוא שזה לא עכשיו פתחתם פרופיל וזהו אפשר לשכוח ממנו, זה משהו שצריך לתחזק אותו. אתם רוצים קודם כל ליצור ולבנות אותו בצורה הנכונה, עם הפרטים הנכונים והמדויקים, ואחרי הפתיחה אתם רוצים לתחזק אותו ולקבל ביקורות אמיתיות, להעלות תמונות, ולשמור תמיד שהפרטים שלכם, יהיו מעודכנים. אז לסיכום אני אגיד שהערוץ הזה, גוגל מיי ביזנס, הוא מתאים במיוחד לבעלי מקצוע, בעלי קליניקות, מסעדות, חנויות, וכל עסק שמשרת לקוחות באזור גיאוגרפי מסוים. אז האפשרות הרביעית היא הופעה במנועי ה-AI, או איך שקוראים לזה בתעשייה היום, GEO. במילים פשוטות, איך לגרום לעסק שלכם להיות מובן ומוכר גם למנועי ה-AI. ובסוף המטרה היא להגדיל את הסיכוי שהוא יופיע בתוך תשובות והמלצות. ושימו לב, אנשים כבר לא כותבים בגוגל שתי מילים כמו מעצב פנים בתל אביב, הם מחפשים שאילתות יותר ספציפיות, יותר מדויקות וגם יותר ארוכות. הם יכולים לשאול, כמו ששאלתי כאן, תן לי המלצה למעצבת פנים בתל אביב, המתמחה בדירות קבלן. ובמקום לקבל רשימה של קישורים, המשתמש יכול לקבל תשובה שמרכזת מידע, היא יכולה לפעמים גם להציג לנו ביקורות, אבל תראו, הוא ממש נותן לי רשימה של בעלי עסקים. אבל אני רוצה לציין שבסוף אין לנו פה שליטה מלאה על התשובה, לא תמיד ברור מדוע עסק מסוים מוזכר, ולמה המערכת מעלה אותו, ובסוף זה תחום שהוא חדש ומשתנה. העקרונות שלו אני מניח שהם כן דומים ל-SEO, אבל בגלל זה אני לא יכול לפרט פה יותר מדי, כי זה תחום חדש. אז מה מתאים לעסק שלכם? מה מהערוצים הבאים מתאים לעסק שלכם? ואני אתחיל דווקא מהגוגל מיי ביזנס, כי אם אין לכם גוגל מיי ביזנס, תעצרו עכשיו את הסרטון, אחרי סוף הסרטון, תלכו ותפתחו פרופיל בגוגל עסקים. בסדר, זה אפיק שהוא בחינם, כמו שציינתי, ויכול לעזור לכם להיחשף ברמה הלוקלית ללקוחות שלכם. לגבי גוגל אדס, אז אם אתם צריכים פניות עכשיו ויש לכם תקציב, גוגל אדס הוא בדרך כלל הערוץ המהיר ביותר, ואם השאיפה שלכם היא לייצר תנועה קבועה ולבנות נכס דיגיטלי לטווח הרחוק, אז אני ממליץ לכם להתחיל להשקיע ב-SEO. עכשיו תראו, זה לא עניין של לבחור אפיק אחד וללכת עליו, אתם יכולים ללכת על שלושתם, שוב זה תלוי בתקציב ובזמן שלכם, במשאבים שלכם. עסק יכול להשתמש בגוגל אדס כדי לקבל פניות עכשיו, ובמקביל להתחיל לפתח ולבנות את האפיק של ה-SEO שלו, כדי לבנות תנועה לטווח הארוך. ובמקביל ל-SEO ולגוגל אדס, הוא יכול לתחזק ולטפל את הפרופיל העסקי בגוגל, כדי לקבל חשיפה ופניות ברמה המקומית. זהו חברים, מקווה שעשיתי לכם סדר. אני הייתי יואב, בעלים של סוכנות שיווק, יואב בול, ואם אתם מחפשים מישהו שילך איתכם יד ביד בפרסום בגוגל, אתם מוזמנים להתרשם מ-case studies שמופיעים אצלי באתר. אני מפרט שם יותר ממש כזה מאחורי הקלעים, מאחורי הקמפיינים שעשינו, וכמובן גם בלי קשר מוזמנים להתייעץ איתי על הפרסום לעסק שלכם.